ושבת שלום. אביאן היא עיר נופש בצרפת, שמי מעיונותיה היו לשם דבר בעולם כולו. בשישה ביולי 1938, לפני 80 שנה, התכנסה באביאן ועידה בינלאומית לדון בשאלת פליטי אירופה, יהודים בעיקר, שנמלטו מאימת השלטון הנאצי המתרחב. את הוועידה יזם נשיא ארצות הברית פרנקלין דלאנו רוזוולד, אשר עמד בלחצים כבדים מצד המנהיגות היהודית באמריקה, שביקשה מקלט למאות אלפי היהודים בגרמניה ובאוסטריה. במרס שלפני כן סופחה אוסטריה לגרמניה, וסך כל היהודים שהיו שם לפני עליית היטלר לשלטון עמד על 700,000, 500 בגרמניה, 500,000 ו-200,000 באוסטריה. הוועידה הייתה לכישלון צורב, שהיה לשם נרדף לצביעותן של מדינות תרבות המבקשות להגן על שמן הטוב, אבל אינן מוכנות לפעול בממש לעזרת נרדפים ומוקים. נשמע מוכר לאחריד. מטעם זה ומטעמים אחרים מביאה לכם מחלקת התעודה של רשת ב' משדר מיוחד שכותרתו 80 שנה לוועידת אביאן. מביאים אותו לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג, נתב את השידור גלית רום, אני יצחק נוי. ועוד הערה אחת לפני שנצא לדרך, המשדר אינו מובא לכם בשידור ישיר והוקלט ביום חול. פרופסור דינה פורט, שלום לך. שלום וברכה. פרופסור פורט, כמעט ואין צורך להציג אותה בתוכנית שלנו, אבל כדאי לציין, היא ההיסטוריונית הראשית של יד ושם, ועומדת בראש מרכז קנטו לחקר האנטישמיות באוניברסיטת תל אביב. קודם כל, ברכות על הפרס, על כתב היד של ספרך החדש. מה... מתי הוא יוצא לאור? מה כותרתו ומתי הוא יוצא לאור? כותרתו, א', תודה רבה על הברכות. כותרתו היא לי נקם ושילם, זה מתהילים, כלומר שרק אלוהים רשאי לנקום, לי נקם ושילם, היישוב, השואה וקבוצת הנוקמים של אבא קובנר. כן. זה היה ניסיון לנקום בממדים גדולים מאוד בגרמנים אחרי המלחמה. אנחנו דיברנו על זה, אנחנו דיברנו על זה בתוכנית, כן. מתי יצא הספר לאור? ואתה יודע, ספר, עד שכתב יד הופך לספר, יעברו כמה חודשים. עוברים לפחות 9 ימי לידה. בסדר, אבל אנחנו נמתין בסבלנות להולדת הבן או הבת, אבל שזה יהיה בהצלחה. עכשיו נעבור לתוכנית שלנו על ועידת אביאן, פרופסור פורט. בואי נתחיל מהרקע. זאת אומרת, הקשר בין הוועידה עצמה להידרדרות הכוללת במצב היהודים באירופה, ולמען היושר גם בארצות הברית. מה אנחנו יודעים על זה? תראה, באמת כל דבר כמובן בקונטקסט שלו, הוא ברור שוועידת אביאן נולדת, אתה אמרת, מתוך הלחץ היהודי על הנשיא רוזוולט בארצות הברית, אבל לא רק לחץ יהודי, לחץ בכלל של דעת קהל, מפני שהיו פליטים רבים יהודים ולא יהודים שנמלטים מגרמניה, וכפי שציינת, נקודת מפנה, מגרמניה הם ברוכים מ-1933, מאז שהיטלר עולה לשלטון, ויש בריחה מתמדת או יציאה מתמדת עד כמה שהם מוצאים מקום מקלט. אבל אותו מרץ 1938, סיפוחה של אוסטריה, גם מוסיף עוד 200,000 יהודים מודדים, כן. וגם מגביל את מספרי הפליטים הפוטנציאליים. כלומר, מה פירוש המעמדם המדרדר? מעמדם מדרדר במובן זה שאחרי כמה שנים כבר של קיומו של הרייך השלישי, או לפחות תחילתו, מ-30 בינואר 33, כן? כן, אז יהודים ברוכים ומתקבלים בבלגיה, צרפת, הולנד, גם בארצות הברית, דרום אמריקה, ארץ ישראל, בריטניה, אבל מספר הפליטים והצורך
של רבים הרבה יותר לצאת ולהיקלט, גדל 10 מונים. ולכן הבעיה קיימת יותר ויותר. ואם אתה אומר גם בארצות הברית, ארצות הברית כמובן דמוקרטיה מבוססת, והיהודים בנהנים מזכויות אזרח, אבל בין שתי המלחמות, ובייחוד לקראת מלחמת העולם השנייה, יש עלייה באנטישמיות, יש חשש גובר והולך בחוגי ממשל שהצרות של היהודים יכריחו את ארצות הברית לנקוט במדיניות שאולי ככה היא לא הייתה נוקטת בה. ולכן מעמדם אינו איתן, אלא מעמד של נצרכים ולוחצים. כן, כן. על הרקע הזה, על הרקע הזה נוצרת הוועידה, או רוזוולט יוזם את הוועידה, 32 מדינות משתתפות, גם 24 ארגוני התנדבות, וב-32 מדינות כל אחת נותנת את תשובתה לשאלה כמה פליטים אתם עוד תקלטו. יצחק, אני ברשותך רוצה רק לומר שאחד הדברים שהכי מדהימים מחדש חוקרי שואה הוא המקומות היפים שבהם בחרו מארגני ועידות וכנסים כדי להחליט בהם על גורלם הנורא של אנשים. הקונטרסט הזה בין היופי, כן, כן. אגם ז'נבה יפהפה, ועידת ואנזה שיושבת לחופו של אגם, ומי שהיה במחנה אנשים רבינסבריג, אגם עם הרים, אפשר להשתגע. כן, באמת אפשר להשתגע, ולא רק מהיופי של הטבע, אלא גם מהאופי. כלומר של האדם. אני רוצה לעבור ברשותך לעדה השנייה שלנו, והיא דוקטור חווה אשכולי וגמן. דוקטור אשכולי, שלום לך. שלום וברכה. דוקטור אשכולי וגמן היא מן המכון לחקר השואה באוניברסיטת בר אילן, ואני רוצה לציין כמה מן הספרים שהיא כתבה שקשורים לנושא שלנו. הראשון שבהם הוא הספר אלם, באלף, שתיקה, דהיינו, אלם, מפאי לנוכח השואה, 1939-1942, יצא בהוצאת יד יצחק בן צבי. ספר נוסף הוא בין הצלה לגאולה, הציונות הדתית בארץ ישראל לנוכח השואה, בהוצאת יד ושם. וספר נוסף, ערבות יהודית במבחן, שהוא קובץ תעודות בהוצאת אוניברסיטת בר אילן. אז קודם כל, דוקטור אשכולי, את רוצה להגיב על דבריה של דינה פורט? כל מה שהיא אמרה, איך אומרים, נכון ויציב. אני אולי ארחיב קצת בעניין הרקע בצד האמריקאי. בבקשה. הרגע. אנחנו צריכים לזכור ארצות הברית הייתה נתונה במשבר כלכלי גדול מאז 1929, שגרם לאבטלה ולבדלנות של האמריקאים. עוד לפני כן למעשה התחילו חוקי ההגירה אחרי מלחמת העולם הראשונה, הראשון היה ב-21 ו... העיקרי היה ב-1924, עוברים לשיטת מכסות הגירה, כן. נכון, חוק הגירה על פי מוצא לאומי, כן, כלומר שהמכסה השנתית של כל מאגרים מכל מדינה לא תעלה על 2% ממספרם של יוצאי מדינה זאת שחיו בערב בשנת 1890. זה קיים עד היום אגב, השיטה, פחות או יותר. בנוסף לחוקי ההגירה הקפדנים האלה, אז ברור שהניו דיל עם בחירתו של רוזוולט נתן, כמו שאומרים, ליהודים קידום. אנחנו יודעים שהרבה יהודים השתלבו במשטר החדש, במערך החדש, כפי שזה נקרא, הניו דיל. אבל יחד עם זה, אנחנו נראה שב-1937, חל שינוי, גם הירידה של רוזוולט בקונגרס, גם האבטלה גרמה, האבטלה גברה,
לכן המצב של היהודים, אפשר להגיד, התערר משתי הסיבות האלה, זאת אומרת מהחולשה של שליטתו של רוזוולט בקונגרס. אז כאן אולי תרשי לי, כן. דוקטור אשכולי, רק לטובת המאזינים. אני רוצה לקרוא לי גם חווה, כן. כן, אנחנו, אני בכל זאת אקרא לך דוקטור אשכולי, למען כבוד השידור נגיד. אני רוצה לטובת המאזינים פשוט לומר, רוזוולט נבחר לנשיאות בנובמבר 32. כן. והוא נבחר לאחר שארצות הברית נמצאת במשבר כלכלי איום ונורא, בהחלט. עם התמוטטות הבורסה. והוא מבטיח ניו דיל, זאת אומרת עסקה חדשה, והוא באמת מצליח להוציא את ארצות הברית מהמשבר ומסדר יותר עבודה. לא ניכנס לכל הפרטים, אבל כמו שאמרה לנו דוקטור אשכולי, ב-37 ארצות הברית עוד פעם נתונה במשבר כלכלי קשה מאוד. זה מה שרציתי לעשות. הוא מתחיל בניו דיל חדש, אמת. אבל הוא כבר שבוי יותר בידי החוגים האחרים, כי אין לו כבר רוב מוצק ב... אין בסנאט, אין בבית הנבחרים. בית הנבחרים, כן. ולכן הוא כל כך שבוי בידי הסקרים, והסקרים מגלים לו ש-67% מהאמריקאים מתנגדים לכל שינוי בחוקי ההגירה, או מכסות ההגירה נקרא לזה, ורק כ-5% מהאמריקאים תומכים בכך. ובשנים הבאות זה עוד יחריף. רוזוולט הוא כמובן, הוא נשיא אמריקאי. כן. כל, בוא נאמר ככה, העדה, או יש גם שחולקים על כך שלא ליהודים, אין ספק שהוא קידם את היהודים הרבה, כי בוא נאמר זו הייתה עזרה הדדית ביניהם. כן. אבל, כן. אני, מה שאני רוצה לציין, שהאהבה של יהודי ארצות הברית למפלגה הדמוקרטית מתחילה אז עם פרנקלין דלאנו רוזוולט, שהוא כמובן נשיא דמוקרט. אבל אני רוצה ברשותך לעבור עכשיו לעד השלישי שלנו, והוא דוקטור אריאל הורוביץ. דוקטור הורוביץ, שלום לך. שלום, שלום גם כן להולכות שלך. הנה, הן מקשיבות ושומעות אותך, ואתה שומע אותן. דוקטור הורוביץ. שלום, שלום. מזל טוב על הספר חדש שלה. תודה רבה. כן, דיברנו על זה. דוקטור הורוביץ הוא חבר קיבוץ גלעון, לשעבר מרצה בסמינר הקיבוצים ובאוניברסיטה הפתוחה. וספרו הקשור לענייננו נקרא יהודים ללא כוח, תורגם מאנגלית, Jews Without Power, יהודי ארצות הברית בשואה, בהוצאת מורשת. עכשיו, בוא נשמע כמה משפטים באמת נוספים על האנטישמיות בארצות הברית, בשנים 1920-45, לא כולם מודעים לזה, פאדר קוגלין וכל מיני מנובלים אחרים. יפה, כן. לדוגמה, שאנשים יכירו במה מדובר, קוגלין היה כומר קתולי, כן, ואנטישמי נורא, ופופולרי. היה לו תוכנית רדיו, כמו שלך, בימי ראשון, עם... מיליונים הקשיבו לזה. זהו, היו לו עשרות מיליוני מאזינים, לי אין מספר כזה של מאזינים. והוא שידר משיקגו, אני משדר מפאתי מודיעין. אני גם לא אנטישמי. כן. מה עוד יש לנו באנטישמיות? אני אקריא לך אם כבר ככה. בהפגנה שעשה בברונקס, דווקא שכונה לא אומה הציודים שם, הוא אומר, הוא נותן הצדעה נאצית, כן, סיג הייל, והוא אומר, כשאנחנו גומרים עם היהודים באמריקה, יחשבו שהיחס שהם קיבלו בגרמניה היה שום דבר. כן. הוא עוד יעלה על היטלר, כן. עכשיו, על יהודי אמריקה, באיזה מצב נמצאים יהודי אמריקה באותן שנים? כמו כל אמריקאים, עם מצב כלכלי קשה, רובם, כן? מכשיר השיניים המדהים הזה נותן שקט נפשי תמורת 140... הנושא שלנו, ההגירה ביחס ליהודים, אז באמת, שמעתי שדיברתם על החוקים ב-1921-24. כן, נכון. כן, אז באמת, לראשונה, תראה, אמריקה, אתם מכירים את ה... אה
את פסל, פסל החירות עם עם הכיתוב של אמה לזרוס, תכניס את כל המסכנים, כל ה... כן. העייפים, השולפים של אוויר. כן. אופש. כן, אבל זה היה, באמת, בין 1881, זה עלייה ראשונה כאן בארץ, כן? זה הפוגרומים באירופה. כן, אני אולי אסביר למאזינים, כי אחרי רצח אלכסנדר השני, ברוסיה מתחילה הגירה עצומה, של יהודים ממזרח אירופה, מרוסיה והפלחים שלה, לארצות הברית. עד 1924 הגיעו 4.5 מיליון. זרזיף, קטן, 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 מגיע גם לארץ ישראל. וצודק דוקטור הורוביץ, הוא שמקים את זיכרון יעקב ואת ראשון לציון וכן הלאה. אתה יכול להמשיך. אוקיי, אז זהו, אז... אבל זה דרך אגב לא רק יהודים, גם יותר איטלקים נכנסו אפילו תקופה, אבל גם בכלל מארצות סלאביות בכלל הייתה הגירה גדולה עד למלחמת העולם הראשונה. אחרי המלחמה חל שינוי גדול, התחילו להגיש האמריקאים שהם מאבדים את המדינה שלהם. זה קצת דומה לדברים שקורים באירופה היום, לא קצת. וגם בארצות הברית. מה? וגם בארצות הברית. בארצות הברית, כן. ובאמת, ולא רק זה, הם גם הרגישו שהמאגרים החדשים, קודם כל הם לא פרוטסטנטים כמו רוב האמריקאים היו, הם קתולים, הם יהודים, הם אורתודוקסים. שנית, הגישה שהאידיאולוגיות שלהם רדיקליות, הם קומוניסטים, סוציאליסטים וכו'. רוצים אמריקה בשביל אמריקאים, כמו שגם רוצה, סך הכל. ואז הבירו את שני החוקים האלו שכדי להגביל את ההגירה של שם המספרים שנתנו למאגרים העדיפו את המאגרים שבאים מצפון מערב אירופה, אנגליה, סקוטלנד, צרפת, בלגיה, הולנד, לעומת אנשים לא רק יהודים שבאים מהדרום, איטליה. כן, ברור. טוב, בוא נעצור רק רגע כאן, דוקטור הורוביץ. אני רוצה לחזור אלייך, דינה פורט, פרופסור פורט. בבקשה, אולי נחזור לוועידה. כן, אני רוצה לחזור לוועידה. היטלר לא טיפש, הוא פושע וחולה רוח, אבל טיפש הוא לא. הוא מבין את הלוך הרוח באירופה, והוא אומר... את הקרימינלים האלה, וכשהוא מדבר על קרימינלים, הוא מתכוון ליהודים כמובן, אני אשלח עליכם באוניות פאר, נראה שתקלטו אותם. הוא מבין בדיוק מה האווירה. הוא טעה? לא, אבל לא טעה, אבל לא לגמרי. שמה נשתדל להיות מאוזנים. אכן צריך לשים באמת, כפי שאתה בעצם מרומז, את ועידת אביאן, בתוך ההקשר הכולל של ההשתלשלות לקראת המלחמה ולקראת הפתרון הסופי. בואו לא נשכח שאנחנו דנים ביולי 38, כלומר אנחנו דנים בזמן שהוא לפני המלחמה, ואנחנו בוודאי דנים בשנים בזמן שהוא לפני שנות הרצח. אבל חשוב מאוד להזכיר, אבל פרופסור פורט, חשוב מאוד להזכיר שפרוץ מלחמת העולם השנייה, ב-1 בספטמבר 39, זה לא תחילת האנדלייזונג דר יודנפראגה, תחילת החיסול הסופי. נכון. זה יבוא רק ב-22, כן, בסדר. קודם ממשיכה חקיקה ואילוץ להגירה. כלומר, הנושא של ההגירה עדיין עומד. עכשיו, נכון, זאת אומרת, נכון שמצד אחד התחושה המרה הזאת שהארצות נועלות את שעריהן, ובוועידה היה שלל שלם של תשובות. בלגיה וצרפת הודיעו שהן כבר מלאות בפליטים. הולנד הודיעה שהיא מסכימה רק להיות ארץ מעבר. אוסטרליה אמרה שאם יקלטו פליטים, זה יביא להתעוררות בעיית הגזענות שעדיין אין לה. בעיית האנטישמיות, וכיוון שהם לא אנטישמים, הם לא יכניסו יהודים. הם לא יכניסו יהודים. זה נחמד. זה באמת... צי הציניות, כן. 300 לחודש, בלבד עם ערבות כספית מארגונים יהודים, או דרום אמריקה לפחות באמת הייתה אבטלה,
אז, וקנדה הודיעה רק חקלאים. כמה חקלאים כבר היו ביהודים בין יהודי גרמניה ו... כן. ואוסטריה. אבל למען ההגינות חייבים גם לציין, את מדברת על כך ש... שהיו מדינות שדרשו ערבות כספית מהאומללים האלה שיבואו לאירופה, משרד החוץ האמריקני נתן הוראה לשגריר, כשיהודים גרמנים רוצים להגר לאמריקה במסגרת המכסות, הם צריכים להביא תעודת יושר מהגסטאפו. כן. זו, זה גם נבלה שלא תתואר. כן. אז, פרויד, דרך אגב, פרויד, כשהותר לו לצאת באותה השנה, 38, ללונדון, הוא גם צריך היה לחתום על איזשהו מכתב. הגסטאפו יחתים אותו על איזשהו מכתב שהם נתנו לו, והוא אמר, אני ממליץ בכל פה לכל אחד בחום על הגסטאפו. כי הם יעשו הכל כדי שהוא יסתלק. ברור, ברור. אבל אני רוצה לומר בכל זאת, שהארצות לא סגרו את שעריהן לפני שבכל זאת הם קלטו כל אחת מאלה שהוזכרו, פרט לאוסטרליה. אוסטרליה באמת לא, גם קנדה לא, אבל בארצות אירופה, אירופה מערבית, נקלטו אלפי פליטים, וסופו של דבר שגם באנגליה נקלטים 60 אלף, בארץ, סליחה, 60 אלף, באנגליה 40 אלף, כולל ילדי הקינדר טרנספורט. בסדר, אבל... אבל... אי אפשר לומר שהשערים היו נעולים לגמרי. בסדר, אבל אנחנו מדברים על מאות אלפים, זה לא נתן פתרון למאות אלפים. להם לא היה, להם בהחלט, הוא באמת לא היה פתרון. ואם כבר הזכרנו את ארץ ישראל וכמה נקלטו בה, אולי צריך לומר שהנהלת הסוכנות שולחת לוועידה את גולדה מאיר, אז מאירסון. מאירסון, כן. את ארתור רופין ואת נחום גולדמן. כמשקיפים, זאת אומרת, בוועידה יכלו להשתתף רק גופים ממשלתיים או מייצגים. כן, לא הייתה להם זכות הצבעה, אני יודע. לא הייתה זכות הצבעה, ואחרים, כולל ארגוני מתנדבים לא מעטים שהגיעו לשם, גם הם היו בגדר משקיפים ולא מצביעים. והשאלה שבעצם מלווה את הציונות לא מעט שנים היא, האם שאלת הצלתם של יהודים, כלומר הגעתם למקומות בטוחים, היא זו שצריכה להיות בראש, בראש מעייניה של הציונות והנהלת הסוכנות, או הבאתם ארצה. כן. הנציגים היהודים, שלושת אלה שהזכרנו, הם מלאי ספקות לגבי תוצאותיה של הוועידה, ולמרבה הצער צדקו. הוועידה מתחילה הרי בנאום של מיירון טיילור, שנציגו של רוזוולט, והיה ברור מתוך נאומו ששום שינוי מהותי גדול לא יקרה. הם ימצאו את המכסה של 27,000 ומשהו מאגרים, שיש המכסה הקיימת, אבל זהו. טוב, אז בואי נעצור כאן רגע, פרופסור פורט. בבקשה. בסך הכל, למען הגילוי הנאות, יש לומר שלמין אותה תקופה ועד לסיום המלחמה, ארצות הברית קולטת 133,000 יהודים. בדיוק. בסך הכל, אבל יכולת הקליטה שלה הייתה ללא שיעור יותר גדולה. ואני רוצה לפנות אלייך, דוקטור אשכולי ואגמן. בואי נתחיל בתגובה הציונית כאן, לכל מה שמתרחש באביאן. כמה זה מעורר כאן עניין במנהיגות לפחות? ראשית, הייתי רוצה להוסיף שאין ספק שמשקיפים הגרמנים שדיווחו על עמדות המדינות, כפי שכבר דינה סיפרה ואתה רמזת, עודד את הגרמנים להמשיך בהחרפת המדיניות שלהם. וכאן בהקשר לזה אולי אתחיל דווקא מלא דמות מרכזית, משה סמילנסקי, כן, יושב ראש התאחדות העיקרים, התאחדות, כן, העיקרים בארץ ישראל, יצא למשל נגד הדעה שהיה בוועידה לפחות חיזיון מוסרי. לדעתו לא היה מעולם כלימה כמו זו של העמים הדמוקרטיים בפני העמים הפשיסטיים בעולם כולו, שהרי הדמוקרטיים השמיעו דברים יפים באוזני המוטבים והניחו להם לטבוע. כך הוא כותב. אבל אולי נפנה יותר למרכז.
נתחיל בהנהגה הציונית, כלומר ההסתדרות הציונית או הנהלת הסוכנות. למעשה היו, אפשר להגיד, מגוון של דעות. היה מצד אחד בן גוריון ויצחק גרינבוים ומנחם אוסישקין. אוסישקין לא היה חבר הנהלת הסוכנות, אבל בכל אופן היה מהבולטים שהשתתף לפעמים. הם חששו מאוד שהעובדה שהם ידעו עליה, כנראה מווייס ואחרים, זאת אומרת, לא רק שירו, אלא ידעו על כך, שבריטניה שללה את האפשרות של הזכרת ארץ ישראל בתור אופציה, אז הם ידעו שזה המצב, אז שארצות הברית נכנעה לתכתיב הזה. הם ידעו גם את המצב הקשה בארץ. נזכור שזה היה תקופה של מאורעות, והתקופה הזאת של קיץ 1938 זה שיא המאורעות מבחינת הרג של עשרות אנשים. יהודים ואנגלים. נכון. והרבה מאוד ערבים גם. נכון. זה, אז גם אם כן מבחינה ביטחונית, גם מבחינה כלכלית, יש גם משבר כלכלי ואבטלה גדולה בין היהודים. אבל דוקטור אשכולי, יש כאן משהו הרבה יותר גרוע. ויש האומרים שבעצם באביאן נחתמה עסקת סוסים מכוערת באופן שקשה להאמין, שבו ארצות הברית אומרת לבריטניה, אנחנו לא נאשים אתכם בזה ששערי ארץ ישראל סגורים, ואתם אל תאשימו אותנו בזה ששערי ארצות הברית סגורים, כי הלוא ההתנהלות של משרד החוץ האמריקני הייתה מזעזעת, זו הייתה שנאת יהודים שקשה לתאר אותה, ולא עזר לנו שקורדל הל, שר החוץ האמריקני, אשתו הייתה יהודיה, לא עזר בכלום. האם זה לא קובע מסמרות באותה ועידה? בהחלט זה קובע, בהחלט זה קובע, והיה מי שהגדיר זאת שתוצאת הוועידה נאמרה במפורש כבר בלשון ההזמנה. אמת? כי בהזמנה הם כבר טענו שלא יכפו על המדינות לשנות את חוקי ההגירה שלהם. כן. אז אם מראש כך כתוב, אז לא היה הרבה מה לצפות. אז בואי תמתיני איתנו על הקו בבקשה, דוקטור אשכולי. אני רוצה לחזור אליך, אריאל הורוביץ, דוקטור הורוביץ. אתה איתנו, אני מקווה. כן, אני הייתי רוצה להתחיל בנקודה האחרונה של חווה. בבקשה. לפני שהמשלחת האמריקאית יצאה לאביאן, נפגש איתם העוזר שר החוץ האמריקאי, שהיה נחשב הכי אוהד ליהודים יחסית, ודווקא שמו היה מסשמט, לא פחות ולא יותר, כן? והוא נתן להם הוראות, הוראות של המשלחת. אחד, להודיע שארצות הברית לא תגדיל את המכסות למהגרים. שניים, ארצות הברית לא תשנה את מדיניות ההגירה שלה. שלוש, ארצות הברית לא יצרום כסף למדינות אחרות לעזור ביישוב היהודים. ארבע, ההוראות היה, אל תיתן למישהו להעלות את השאלה של יהודי פולין או רומניה, שגם שם רצו להתפצע מיהודיהם, זה לא בא בחשבון. ונקודה האחרונה, אל תיתן למישהו להעלות את השאלה של פתיחת שערי ארץ ישראל, כי אחרת האנגלים יעזבו את הוועידה וגמרנו. כן. כן, אבל עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת, דוקטור הורוביץ. אנחנו לוקחים אנשים שמוכרים לנו, אנשים שעבדו במחלקת המדינה האמריקנית, סמנה ווילס, ברקנרידג' לונג, מאיפה נובעת השנאה שלהם ליהודים, או שזה חלק מהמורשת של משרד החוץ האמריקני? אתה יכול לבאר לנו? אני לא חושב שקודם כל סמנה ווילס היה נחשב הכי הכי אוהד ליהודים. נו, עם כאלה אוהדים רחוק אי אפשר להגיע. כן, אבל התפצלו ממנו על סיבות אחרות.
כן, אבל הוא היה הכי, באמת, האוזן הכי קשבת בדרך כלל משפיע. לא, מה אפשר להגיד, אם כולם היו, לא היו יהודים בתפקידים בכירים במשרד החוץ, לא כמו היום, לא היה לנו כל השגרים שישנם היום, פקידי הזה, לא רק אצל טראמפ, גם קודם, כן, היו, היהודים תפסו מקומות קבינים במשרד החוץ היום, אז בכלל לא, בכלל. כן, ברור. כן. המעמד הכי גבוה היה מישהו במעמד שליש, רמה שלישית רביעית סך הכל, ואפילו זה לא. כן, לא. זה, כפי שהאנטישמיות שם הייתה שלטה, שלטה מאוד, כן. כן, טוב, בוא תמתין איתנו על הקו, כי אני רוצה... רוצה להגיד לך. כן, בבקשה. עד שראש המשלח, מיירן טיילר, כתב לרוזוולט, אם אנחנו לא נעשה משהו בעניין הזה של הפליטים, נעשה איזה צד, אף אחד לא יעשה שום דבר, כלומר, לא יהיה שום דבר מזה. כולם יסתכלו עלינו, ואם שאנחנו לא עושים, אז גם הם לא יעשו. כן, אז זה מחזיר אותנו לאותו סיפור. הבריטים מאוד לא רוצים שהאמריקנים יאשימו אותם בסגירת שער ארץ ישראל, בגלל הספר הלבן שאוטוטו, הנה הוא מגיע. הספר הלבן השלישי שסגר למעשה את השערים לארץ ישראל. והבריטים מוכנים להגן על האמריקנים בגלל הרלות הלב הנוראה הזאת של מי, של מחלקת המדינה האמריקנית. אבל השארת על מאיפה זה כל, ואמריקה הייתה אנטישמית כללית, כן? עד המעניין האנטישמיות, זה התחיל באמת לגבור בשנות ה-20, בשנות ה-30, והמשיך לגבור בזמן המלחמה, הגיע לשיא, רק לקראת סוף מלחמת עולם השנייה, האנטישמיות, לפי כל הסקרים שנעשו. כן, כן. אם אתם יהודים, ואין יתר בסקרים האלו, בסקרים בארצות הברית, ש... מה שקורה ליהודים באירופה, היהודים בעצמם אשמים. חלק גדול ענו שכן. טוב, אני רוצה לעבור לשאלה אחרת שלא מרבים לעסוק בה, ואני חוזר. אני סליחה, רק רוצה להוסיף על דברם של אריאל. כן, פרופסור פורה, דברי. זאת אומרת, אתה שאלת מעיניים זה נובע, אבל פני איזה היקף של זמן, והוא עונה לך. משנות ה-20, אחר כך מתגבר ב-30, בזמן המשבר הכלכלי, אחר כך בזמן המלחמה, ועד סופה, ובאמת גורם מכריע או זרם תת-קרקעי של האנטישמיות הוא מה שמיירון טיילור אומר לרוזוולט. זאת אומרת, אם יוכלו לומר על ארצות הברית שמנהלת מדיניות בגלל, או משנה מדיניות, או יוזמת וכו', בגלל צרותיהם של יהודים, אז זה רע מאוד. זאת אומרת, אז אנחנו נראה כמשרתי יהודים, ומזה משרד החוץ, משרתי שאיפות יהודיות, ומזה משרד החוץ רוצה לברוח כמפני האש. יש כבר מסמך של משרד החוץ מ-1919, שנדמה לי שלמה אהרונסון חשף אותו בארכיון, שבעריכות רבה אומר את הנקודה הזו, אסור לנו שיראה שהמלחמה, גם מלחמת העולם השנייה, עצמה נוהלה באיזשהו אופן בגלל אינטרסים יהודים או כדי להציל יהודים, או ששינויי מדיניות שלנו חלו בגללם. אנחנו יודעים... יש מרחקים כמתנאי. כן, אנחנו יודעים למשל שבמלחמת העולם השנייה, הצבא האמריקני החזיק יחידות של פסיכולוגים, כדי להסביר לחיילים האמריקנים באירופה שהם לא נלחמים למען היהודים, אלא למען חירות אירופה. והייתה שם שמועה שרוזוולט, שהוא ממוצא הולנדי, אין לו שום קשר ליהודים, הוא למעשה יהודי ששמו רוזנפלד. וזה ככה רץ בכל אמריקה באותה תקופה. כן, הנה שמענו כאן את האישור מדוקטור הורוביץ. אני רוצה לחזור אלייך, דוקטור אשכולי ואגמן. ויש כאן שאלה שלא דנים בה, והשאלה נוגעת לברית שלום ולרבי בנימין. רבי בנימין יהושע רדלר המפורסם, כן. שהוא מהמקימים של ברית שלום, והם דיברו על מדינה אחת לשני עמים, העם הערבי והעם היהודי, בתנאי שהיהודים יהיו מיעוט ואז הם יחיו בשלום. מי שרצה להאמין בזה האמין בזה,
ורבי בנימין, שאחרי איזושהי תקופה, לא קיבל את דרכו של יהודה מגנס, שסרב להכניס יהודים לארץ ישראל, כדי שלא לפגוע בתבנית הזאת של יהודים כמיעוט, במדינה אחת לשני עמים. זה היה הפוך ממה שזה היום. מה הייתה התגובה של ברית שלום לוועידת אביאן, דוקטור אשכולי? ברית שלום כברית כבר לא התפרקה עוד לפני כן, אבל האישים שהרכיבו את ברית שלום. בוודאי. וגם, בוא נאמר ככה, ביניהם אנחנו נראה שינויי עמדה. כי למעשה, משה סמילנסקי, שהזכרתי אותו קודם, היה די מקורב לה, גם כן לחוגים של, של ברית שלום, בעמדה לערבים וכולי. אבל, והוא היה נגד, משה סמילנסקי היה, יצא נגד התוכניות הטריטוריאליות למיניהם, פשוט כי הוא לא ראה בהם פתרון מבחינה מעשית. אצל רבי בנימין הסיפור הוא שונה. הוא פעל, אפשר להגיד, על פי הרגש, וזה מתבטא בדברים, למשל, שהוא כתב בעקבות האנשלוס, זה ועידת אביאן. טיטניק ישראל טובעת, אין לי נושא אלא זה, אחי, הצילו את עצמכם, והגיע עת להכיר כי אנו נמצאים כעת כמעט בכל השטח העולמי של דיכאון כלכלי. הגיע עת להכיר שגם הישיבה בנעמים כמו הישיבה בארץ מצריכה התקרקעות של המונים, חיי עבודה וחיי פשטות. כאן זה קצת אולי הרחבה לא, שאינה קשורה לוועידת אביאן, נכון, אבל נכון. זה חלק מה... להראות את התפיסה ואת האבסורדיות שלה. זאת אומרת, הוא חשב באותו זמן שאם היהודים יהפכו לחקלאים כולם, יפסיקו את הלימודים באוניברסיטאות, יפסיקו להיות פרופסורים ופקידים חשובים וכולי, תיפסק האנטישמיות. נו, זה סיפור ישן שאנחנו מכירים אותו מאמריקה עוד מתחילת המאה, אבל יש לנו כאן סיפור מזעזע, פנימי, כשאלברט איינשטיין הגדול, מהמייסדים של האוניברסיטה העברית, פונה לקנצלר של האוניברסיטה העברית, יהודה לייב מגנס, ואומר לו, תן סרטיף, תן חצאי... נגיד, מילה יותר טובה מקנצלר. קראו לו אז קנצלר, שזה היה נכון. כמו רקטור וכמו נשיא היום. נכון. אין מה לעשות, זה היה השם, נכון. קנצלר, אני לא משנה כלום. כן. אליי בוודאי אפשר לבוא בטענות. ואז אומר לו, אלברט איינשטיין כותב לו, תן חצאי משרות לפרופסורים יהודים בגרמניה, הם עכשיו מתאבדים, זרקו אותם. חצי משרה תקנה לו סרטיפיקט לארץ ישראל, הסוכנות תשלים את המשכורת, ואז הוא יבוא עם אשתו, ויביאו את ההורים, ויביאו 30 איש, אתה יכול להציל. מה אומר לו יהודה מגנס? לא. סדר צריך להיות. זה לא רק שסדר צריך להיות, הוא לא רוצה הגירה לארץ ישראל. זאת הסיבה שרבי בנימין נוטש את שלום עכשיו, את ברית שלום. משהו פרוידיאני יצא לי מהפה, אבל עזבו את זה. הם כמובן מיעוט ביישוב, ברובו, ובוודאי רובה של הנהלת הסוכנות, רוצים כל הזמן בהגדלת העלייה ארצה ובהגדלת מספר המגיעים. כן, הם בוודאי מיעוט, אבל איך הם מגיבים על ועידת אביאן? איך האנשים האלה מגיבים? הייתי רוצה להוסיף אולי באמת בבקשה, דוקטור אשכולי. את העמדה המגוונת, כן, שאנחנו מוצאים כאן. אז ראשית כל, יש לנו מטעם הנהלת הסוכנות, אנחנו יודעים שיוצאים בסופו של דבר ארתור רופין וגיאורג לנדאואר, כן, שהם, נאמר כך, עומדים בראש המחלקה ליישוב יהודי גרמניה. ארתור רופין אף פעם לא היה ציוני קנאי מבחינה הזאת של רק ציונות, רק ארץ ישראל. אם ב-1933 הוא קבע שארץ ישראל יכולה לאכלס 50% מהפליטים, אנחנו נראה שכרגע לאור המצב ב-38 הוא כבר מוריד את האחוזים לשליש. ל-33% שארץ ישראל תקלוט, ואת היתר הוא לא חושב כל כך על התוכניות הטריטוריאליות, אבל הוא מקווה שהמדינות תפתחנה קצת יותר את שערים. אבל הייתי רוצה
כאן, ובסופו של דבר רק רופין ולנדאוור נוסעים, ועוד בוא נאמר ככה זלמן רובשוב, שהוא למעשה שזר, כעיתונאי, לימים, כן. וגולדה מאירסון, מאיר שדינה כבר דיברה עליה, אותה. והעניין הוא שהם באמת בקושי מגיעים להביע את דעתם. הנקודה שצריך לציין אותה, אנחנו יודעים שהם מתקיפים מאוד את ויצמן, מדוע הוא לא הגיע לוועידה הזאת. חיים ויצמן, כאלה, כן. יש כאלה, למשל ספר חדש שנכתב לאחרונה של אדם רובנר, אז הוא מציג את העובדה הזאת שכיוון שוויצמן לא הגיע, אז הפריילנד ליג, זאת אומרת התנועה הטריטוריאליסטית היהודית, הרוויחה מהמצב הזה, וכאילו היא כתבה חוזר והצליחה ככה להבליט יותר את הקו שלה, והוא מציג את, כאילו, את העובדה הזאת שוויצמן לא הגיע כאילו כסיבה, כאילו הציונים עזרו בכך לטריטוריאליסטים. זה לא רציני באופן מיוחד, אבל בסדר. אבל הקו הזה, אגב, שהוא כמובן גם הקו של שבתאי בית צבי, אנחנו יודעים שהוא לא רק היה, לא רק עבר, אלא במקרה עיינתי במחשב, ואני מוצאת פתאום האתר של קימקה, שמחה ניר, עורך דין, שהוא ממש, כמו שאומרים, משהו חדש, זה בהכנה, והוא ממש ממשיך את הרוח של שבתאי בית צבי. אני צריך להזכיר מי זה פה שבתאי בצבי, וצודקת חווה שהיא מזכירה אותו, וכאן נקודה באמת שמראה שוועידת אביאן היא לא סיימה את הקריירה שלה בהיסטוריוגרפיה ובמודעות כשהיא הסתיימה, או אפילו כשהסתיימה מלחמת העולם על תוצאותיה, אלא ועידה חוזרת ונזכרת כסמל לאירוע שמראה כוונות לא לקבל פליטים. ושבתאי בית צבי, אדם שכתב ספר שמאוד מאשים את הציונות בשואה, בכותרת שלו הוא שם את הציונות בתקופת השואה, לא בהתחוללות השואה חלילה, שם ממש ועידת אביאן בכותרת הספר, ומורה שם ומראה ששם היה כישלון גדול של התנועה הציונית, למרות שבאמת נשאלת השאלה, ונגיד אם ויצמן היה בא, מה יכלה התנועה הציונית להפיק, או באיזה אופן יכלה להשפיע על תוצאות הוועידה, כשהיו לה משקיפים א', ב' וג'. אני חושש מאוד שזה בדיוק מה שעבר לויצמן בראש. לא, הוא קיבל למעשה הודעה מהנציגים הציונים שהיו במקום, רופין ולנדאוור, שכיוון שהוא לא יקבל את הרשות כיוון שזה לדבר, נכון. הסתדרות עצמאית ולא מדינה, הוא לא יקבל את הרשות לדבר במליאה, אלא רק בפני אחת מהוועדות המשנה. אז אם כן, זה לא לכבוד ההסתדרות הציונית כשהוא יגיע. בואו נעבור יש מברק מפורש, יש מברק מפני שגולדמן ממליץ מאוד שכן, האמריקאים כן יפגשו, מיירון טיילור כן יפגוש את ויצמן. ויש מברק פנימי אמריקאי שהם לא רוצים, הם אומרים ממשלתו הייתה מעדיפה שלא תתקיים פגישה כזאת, כן. ושהוא ויצמן יציג את עניין ארץ ישראל באביאן רק באורח פרטי, ואיש לא ייפגע. כלומר, בית צבי מאשים את ההנהגה הציונית בזה שהיא לא ניצלה את האפשרות אולי להשפיע על מדינות, לפתוח את שערי ארץ ישראל כמוצא כמוצא כמעט יחידי, אבל חווה כבר הסבירה גם את המצב בארץ, גם את זה שאנגליה לא מוכנה לפתוח, לשנות מדיניות פתיחת שערים, ולכן אין, זה נשאר כישלון, אבל לאו דווקא של התנועה הציונית. עכשיו, חברותיי, בואו נמתין רגע. אני רוצה לחזור אליך, דוקטור אריאל הורוביץ. אתה רוצה להעיר הערה? כי אני אחר כך רוצה לשאול אותך שאלה, אנחנו בשלב השאלה החוזרת. בוא תעיר הערה קודם. דברים נאמרו, ואני רוצה רק אני לא יודע אם דיברתם על
הצעת ההחלטה, נקרא וגנר רוג'רס. ההצעה של חברת הקונגרס, אדית רוג'רס, וחבר הסנאטור רוברט וגנר, להביא מחוץ למכסות 20,000 ילדים יהודים. ושום דבר לא יצא מזה הרי. ויחזרו הביתה אחרי המלחמה. זה היה דיון במשך חודשים בקונגרס, וזה נפל. זה נפל, לא התקבל, כן, ודווקא שנה אחרי זה, אותה החלטה התקבלה לגבי ילדי בריטניה. אתה מדבר על הקינדר טרנספורט, כן. כן, טרנספורט היה מאירופה לאנגליה, אבל היה, כן, כן. הייתה, ב-1939-40 הביאו 20,000 ילדים בריטים מבריטניה לארצות הברית לתקופת המלחמה. ביניהם הייתה אליזבת טיילור. הילדה שעוברה בגלל ההפצצות, היא עוברה לארצות הברית. טוב, אנחנו חייבים לסיים, כי השיחה שלנו יכולה להימשך, והיא תהיה מעניינת, אין ספק. עד כאן להפעם, עד כאן לעכשיו, מאזינות ומאזינים. משדרנו 80 שנה לוועידת אביאן מגיע כאן אל סיומו. להגיד לכם שזה היה סיום טוב? לא, אבל זה מה שיש לנו. למסקנות המתבקשות יגיעו המאזינים, כל אחד לעצמו באשר הם. תודה למשתתפי השידור על בקיאותם, ותודה לכן ולכם המאזינים בבית. 80 שנה לוועידת אביאן. הביאו לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג.